התמונות וכל האוסף, זה אוסף של אומנות ארץ ישראלית, יהודית. זה גם מתחיל לפני קום המדינה, אבל בעיקר אחרי קום המדינה. ואני בחרתי את זה לפי מה שאני אוהב, מה שאני רוצה. ערב טוב לכולם. ראש העיר מר יונה יהב יזם את שיתוף הפעולה המוצלח עם קבוצת עזריאלי, שבסופו של דבר הוליד את התערוכה מבט אישי, מבחר מעבודות מאוסף עזריאלי, שאנו פותחים הערב. אני מתכבד להזמין את ראש העיר מר יונה יהב לפתוח את הטקס. בבקשה. באחד הימים במסגרת התפקיד והרצון לפתח את העיר הזו, צלצלתי למר עזריאלי וביקשתי לקבוע פגישה. נעניתי בחפץ לב. הוא קיבל אותנו בסבר פנים יוצאות מן הכלל, ואז הוא אמר לי, תסתובב קצת, תסתכל על האומנות. הסתובבתי במשרדיו היפהפיים, והתמונה הראשונה שהתמקדתי בה הייתה של ארגוב, שהוא בן דוד שלי, ומאוד התרשמתי. ואמרתי לו, מה דעתך, היות ויש לך אוסף כזה גדול, שתבוא תציג אותו בחיפה. הוא אמר, אתה יודע מה, רעיון לא רע. ואז חיברתי את ניסים טל המנהל, דוד עזריאלי ולאוצרת שמנהלת לו את האוסף, ואת השאר אתם רואים פה. תודה. זו הפעם הראשונה בכל אותם שנים שהמוזיאון לאומנות מציג באופן כל כך בולט אוסף של אדם פרטי. אוסף מרשים שאין לי ספק שכל אחד מהמבקרים ייהנה ממנו, ועל כך אני רוצה להגיד תודה. במעלה הרחוב הזה, מי שמכיר את הדר, 150 מטר מכאן נמצא רחוב הנביאים. פונים שמאלה כמה עשרות מטרים, מגיעים לרחוב החלוץ. שם ברחוב החלוץ החל הסיפור, הסיפור של האיש שאני רוצה להגיד לו תודה. בחודש מרץ 1943 מגיע לרחוב החלוץ, כשהוא חסר כל, נער צעיר מפולין. דודה גונג'ה סידרה לו לגור אצל בעלת דירה קטנה, אישה טובה דוברת רוסית, ללא חדר, ללא מיטה, על מזרון במטבח הוא מעביר את לילותיו. בעלת הבית דאגה לו, מצא לו עבודה במוסך פורד, פה, 200 מטר מאיתנו, שם הוא עבד. 5 חודשים לאחר מכן, הצעיר עושה את עסקת את הנדלן הראשונה שלו. הוא שוכר דירת חדר ברחוב החלוץ 9. הוא כבר מבוסס, הוא שוכר דירה יחד עם חבר. 200 מטר מכאן, פשוט 200 מטר מכאן, בין דוכני פלאפל, שווארמות, החל סיפורו המופלא של האיש שאני רוצה להגיד לו תודה. כיום, 68 שנים לאחר סקירת החדר ברחוב החלוץ 9, מציג מי שהיה באותם שנים פליט חסר כל את אוסף האומנות המרשים שלו. יש לי תקווה כי תערוכה זו תהווה את תחילתו של שיתוף פעולה בין האיש למוזיאוני חיפה. תודה לך, דוד עזריאלי. אני מתכבד להזמין את מר עזריאלי לשאת דברים, בבקשה. ערב טוב, מכובדיי. אדוני ראש העיר, אדוני ראש המועצה, אני מסתכל, האולם מלא אנשים, ואני יכול להגיד לכם שאני מתרגש, וזה מאוד משמח אותי. על ראש העיר שלא חיכה שאני אבוא לבקר אותו. הוא בא לתל אביב לבקר אותנו בשביל לקדם את העיר הזאת. וכשראה את התמונות על הקיר, וכמה תמונות נוספות, הוא מיד ראה את האפשרות, את הצורך, להביא את האוסף לחיפה. אני שמחתי מקרב ליבי שאני יכולתי
להביא את חלק מהאוסף לחיפה. חיפה, כפי ששמענו, באמת הייתה העיר, המקום הראשון שלי בארץ לאחר טלטולים בזמן המלחמה של קרוב לשלוש שנים עד שהגעתי הנה. העיר עדיין היא אהובה ביותר בחיי. אני תמיד חוזר הנה עם מלא התפעלות על היופי של העיר, על המראות היפים ועל הזיכרונות היפים שאני לקחתי אותי לכל ימי חיי. אני שמח להיות פה ממש. אבל אני יכול להגיד לכם שהוא בא מאהבת ארץ ישראל, מאהבת ישראל, הנופים, האנשים, הפעילות, והוא, כל האוסף, הוא ארץ ישראלי, הוא ישראלי והוא מבטא את ההתקדמות של התרבות, של היצירה במדינה. ולכן זה האוסף שאני גאה בו. אני גם גאה בכך שאני חלק מבניין הארץ, והחל מהשנים האלה בחיפה בשנות ה-40, אני במיוחד רוצה לברך פה את הילדים שהיו אז כשהייתי מורה בריאלי, ושרבים מהם הגיעו הנה הערב. תמיד שמח לראות אתכם פה ולהיות בקשר. שוב, תודה על ההזדמנות שנתתם לנו להביא את האוסף. תודה למנחם עינן, שהוא היה חלק חשוב מאוד באיסוף של האוסף, וגם לאליזה, האוצרת שלנו, שטיפלה יחד עם המנגנון שלכם פה במוזיאון, בהצגה. אני מקווה שאתם תהנו, ואני מקווה שגם תראו מה באמת נעשה ב-40-50 שנה, 60 שנה, באומנות הישראלית. תודה רבה לכם. תודה מיוחדת לאוצרת התערוכה דוקטור עירית מלר על העבודה האיכותית והמעניינת. תודה לגיא גולדשטיין, מפיק ומעצב הקטלוג המרהיב לתערוכה. אחרון חביב, ברצוני להודות באופן אישי למר דוד עזריאלי על נכונותו להציג את האוסף שלו במוזיאון חיפה לאמנות ולחשוף אותו לקהל הרחב. תודה רבה. משמח מאוד שהוא בחר להציג את האוסף שלו, שלא הוצג אף פעם באופן ציבורי, אלא רק אצלו במשרדים, במשרדים שלו, שהוא בחר להציג אותו בחיפה, עיר שהאירה לו פנים. האוסף הוא מגוון, זה לא תקופה מסוימת, זה מכל התקופות, מכל הסגנונות, ומכל אחד בסגנון שלו והשקפת עולמו, אבל הכל ביחד, זה מדובר על ארץ ישראליות, משהו, נוף ישראלי, גוון ישראלי, אור ישראלי, חיים, חיי בקיבוץ, או איזה דברים שהם כל מה שנוגע לי קורה בארץ. שזה 115 או 113 תמונות שבחרת מתוך 350. בטח היה קשה לבחור,
האוסף של דוד עזריאלי הוא אוסף שעוסק באומנות ארץ ישראלית, שמתמקד בעיקר באומנות הישראלית בין שנות ה-20 לשנות ה-60 של המאה ה-20. אין יותר מציור נוף כדי לשקף את ההשתרשות, את הרצון להשתרש, את האהבה לארץ. ואנחנו יכולים לראות את זה דרך ציורי נוף שונים. קודם כל יש הנופים המסורתיים של ארץ ישראל, נופי ערי הקודש, ירושלים, ויש באוסף עזריאלי עשרות ציורים של ירושלים, אני אומרת עשרות, ואני הבאתי רק דוגמאות מעטות, אנחנו יכולים לראות אותם כאן בציור הזה של ארדון, ירושלים בדמדומים, או בציור הזה של מרדכי לבנון, שהוא קורא לציור הזה עיר הקודש, זה יכולה להיות ירושלים, זה יכולה להיות גם צפת. כן? זה לא לגמרי סגור שזאת ירושלים, אני דווקא חושבת שאולי זה צפת. או הציור הזה של לודוויג בלום שצייר עשרות ציורים של ירושלים. ומשהו יותר עכשווי, כמו הציור של מיכאל קובנר. 1993, גם הוא, מיכאל קובנר, מתמקד בלא מעט ציורים שלו בירושלים. כן, ואנחנו הבאנו רק דוגמה אחת, יש באוסף עזריאלי עוד כמה ציורים של קובנר, כמו גם של לודוויג בלום. אנחנו יכולים לראות נופים אורבניים מוקדמים. הציור הזה של ישראל פלדי, נווה צדק, משנות 1924, תל אביב, תל אביב הקטנה. וזה רמת גן של אריה לובין. כן, אז אנחנו רואים את הגבעות החשופות, אבל גם את הנוף העירוני, כן, הזה. גם הציור הזה זה רמת גן, זה נוף של רמת גן, של יחזקאל שטרייכמן. אני קורא לפרק הזה נופים, אנחנו לא רק הנוף החיצוני, אלא גם איזשהו נוף פנימי, או הפשטה של הנוף, שאנחנו יכולים לראות את זה בעבודות, למשל, של אביבה אורי. רואים כאן יותר ביטוי לאנרגיות של הטבע, כן? לאיזשהו דימוי פנימי של האומן, כן? בסוג כזה של ציור. אותו ביטוי אקספרסיבי אפשר גם לראות בציור הזה. זה של גבי קלייזמר, הוא גם כן איזשהו נוף אורבני, בית, בתים, ובעצם התערוכה עוסקת בבית. אנחנו רואים כאן גגות תל אביב, כן, זה שם הציור הזה של דוד ריב, ואנחנו רואים איזשהו נוף אורבני, כמה הוא שונה בעצם מאיזשהו מהנופים המוקדמים, מהנוף של פלדי שראינו מקודם, כן, יש פה איזשהו ניקור, חוטי החשמל האלה, ההפשטה, כן, שקיימת בעיצוב של הנוף הזה, וזה מדהים לראות את הדמיון הצורני עם העבודה הזו של משה קופרמן, אבל יש לנו איזשהו ריתמוסים שחוזרים בציורים האלה, אפילו בצבעוניות. כן. גם אצל ציפי גבע. כמובן שזה לא קשור לנוף. זה נוף פנימי, זה איזושהי אורבני בצורות שלו. בחדר הזה, פחות או יותר, נופים, ודיברתי על נוף פנימי ונוף חיצוני. כותרת התערוכה היא מבט אישי. כשאני אומר מבט אישי, מבט של מי? כן, המבט האישי של מי? של עזריאלי. לא? גם. אבל לא רק, הוא בחר את התמונות. הוא בחר, זאת אומרת, יש כאן איזשהו טעם אישי או הסתכלות אישית, בחירה אישית. כן. יש גם המבט האישי שלך, שלי, על התמונות, כן? הדרך שבה אנחנו מתבוננים ומה אנחנו מקבלים, כן? מה אנחנו מביאים אל התמונה ומה אנחנו מקבלים. מהתמונה. אבל אני רוצה באמת להתייחס לעזריאלי, כן,
האיש הזה שהוא ברח מביתו, מפולין, כן, בסוף שנות ה-30, עם פרוץ המלחמה, בעצם אמא שלו אומרת לו, הולך לארץ ישראל. הוא מגיע לארץ ישראל, בתחילה לקיבוץ, אך מהר מאוד הוא עוזב את הקיבוץ, בא לחיפה. וכאן הוא מתחיל את החיים שלו. הדריכלות זה דבר שקרוב אליו, מגדלי עזריאל, מרכז עזריאלי, הבניינים, אבל רואים את זה גם בתערוכה, בבחירות שלו. ואפילו הדברים האלה שאנחנו, שהצבעתי עליהם, או העניין של בתים, אז הבית יש לו פה משמעויות, כמה משמעויות, הבית הזה שהוא היה צריך לנטוש, כן, והבית, וזהו בעצם, זאת היסטוריה שהיא משותפת לרבים מהאנשים שהגיעו לארץ. העולם הזה הוא עוסק בחוויה האנושית, ביחיד וברבים, ביחיד ובקבוצה. וכמה מהתמונות, והן גם נותנות איזה אור על התפיסת האספנות של עזריאלי, בתמונות האלה, בתמונה הזאת של צייר בשם מרדכי אריאלי, שמצייר חיילים על המשמר במלחמת השחרור ב-1948. ותמונה נוספת שעוסקת במלחמת השחרור היא של חיילים בעת הפוגה, מכינים קפה בפינג'אן בבאר שבע של הצייר לודוויג בלום. מול הדמויות האלה של הלוחמים בהפוגה או בשמירה, גם יש לנו דמויות של הצברים. כן, זה עוד דיוקן, אני לא יודעת של מי, של הצייר אורי רייזמן. הציור של הדמות היא מזכירה איזו דמות של קיבוצניק, כן, או מושבניק, שורשי. אפילו הצבעוניות, התכלת, הגופייה הלבנה. הזקן שלו, כן, האור, כן, שאנחנו רואים בציור הזה, כן, מזכירה איזה, בטח לא איזה דמות עירונית, כן? ובדומה לכך גם הדמות, הדיוקן הזה, של דמות שאנחנו לא, אני לא יודעת של מי, של מיכאל גרוס. לעומת השורשיות של הדמויות בציורים של אורי רייזמן ושל מיכאל גרוס, דמות של מהגר, בציור של נפתלי בזם, שהוא קורא לו נחיתה, הוא נוחת, הוא מגיע מאירופה, דמות די מנוכרת, עם הלבוש הישן של העולם הישן, והוא נראה תלוש. תחושת התלישות הזו, שאנחנו יכולים גם לראות כאן בדייג ואשתו של אברהם אופק, כן? שהם עומדים ככה על החוף, אין קשר בין הדמויות, איזשהו ניכור, חוסר קשר, איזשהו עצב מסוים אפילו של המשפחה הזו. חלק נוסף בתערוכה מוקדש לנושא המזרח. מציגים בו האומנים לודוויג בלום, אריה אלווייל, אהרון אבני, שתי תמונות של אבל פן, נחום גוטמן ומרסל ינקו. החלק האחרון מוקדש לטבע דומם. ראובן רובין, על רקע הכנרת, גם כלניות, פותח את החלון וגם כבשים. אמרתי הכל על ארץ ישראל, נדמה לי. כמה זה שונה מהנוף, נוף לא ספציפי, לא ברור איפה זה. הוא נוף של לילה, יש לנו כאן איזה הבדל בין אומן עכשווי, לא ישראלי, מאיר פיצ'חסדה, הוא בא מגרוזיה, עולה חדש, לא נטוע כאן, לא נולד בארץ. ופה רואים מבעד לחלון של מיכאל גורבן וטבע דומם של יוסי ברנו.
הציור של שמואל בק, העץ הזה, הוא בעצם, הוא יוצר כל התמונה הזו, הפירות שהוא מצייר, הבקבוקים, כולם נראים כמו לוחות של עץ חתוכים. והשברים האלה שמהם הוא בונה את הציור, זה השבר שגם הוא חווה בחיים שלו, שהוא נושא של הציור שלו, השבר של השואה. כן, הבית הזה, הבית שהוא מראה לנו הוא בית הרוס, כן, בית שנפרץ. הנוף מקוטע, כן, העץ שאנחנו רואים אותו כביכול דרך חלון, הוא חתוך, כן, הוא איננו נטוע בתוך האדמה וצומח, כן, הוא גם עירום ללא עלים. מסוודות בספר של מאיר פיצ'חדזה. מי שלא הצליח לבקר בתערוכה יכול ליהנות מהקטלוג. רואים שהאוסף נסע עם הרבה אהבה. Thank you.